בוקר טוב לך, חווה סלומון, בת 90.5, עד 120. רק עוד חודש. רק עוד חודש, סליחה. 90 זה חודש. 90. את המורה הכי מבוגרת בארץ כבר המון שנים, ואת חייבת להגיד לי איך יש לך סבלנות לשמוע שוב ושוב ושוב כל השנים את אותן שאלות. קודם כל אני אומר איזה פסוק. היה שפל רוח, כי תקוות אנוש רימה. למה בחר דווקא בפסוק הזה? כי צניעות בחיים זה דבר חשוב מאוד. אל תרימו אף, כולם שווים, כולם בני תמותה, היו צנועים. איך התלמידים שלך מתייחסים אלייך? אני רוצה להסביר משהו. אני לא מורה בבית ספר. אני מנהלת בית טבע. היית מורה, נכון? הייתי מורה, יצאתי לפנסיה, ואמרתי צריך המשך לחיים. אינני אוהבת שמישהו יאמר לי מה לעשות. כן. יש לי קו חיים, ואותו אני רוצה להמשיך. אהבתי מאוד טבע, כן. ואמרתי, צריך להקים בית שימחיש את הטבע, שהילדים יכולים למשש, לא רק לראות, ללמוד מן הביצה ועד האפרוח. אז איך ממששים אצלך את הטבע? ערכתי שלדים מבעלי חיים. אספתי בעלי חיים מהחטאים ועד ליונקים. סידרתי אותם לפי מערכות, מחלקות, משפחות. ומה את רואה כשאת מתקשרת עם הילדים, כשאת מעבירה להם את התכנים האלה? מה את מוצאת בזה בתור סיפוק אישי? סיפוק אישי של להבין את הקיום, להבין את היקום. כשאת היית מורה... וההתפתחות, אותי מעניין מאוד, האטפות שעובר בעל החיים עד שהוא מגיע למערכת היונקים. איך מתפתחים האיברים הפנימיים, איך הטבע יצר יופי כל כך גדול. באיזה גיל התלמידים שבאים ללמוד אצלך? עכשיו אני פתחתי את בית הטבע לכל הגילים, מגיל 2.5, גן ילדים, עד תיכון. ואת מתחברת אליהם, אל השפה שלהם, שהיא כבר בטח לא השפה שלך? אני משתדלת מאוד לדבר בשפתם. כן? הדבר העיקרי שלי, לקרב אותם לטבע, שיאהבו את הטבע, ירגישו את הטבע. זה כל הכוח שנותן לי לעמוד במשימה הזאת. וכשאת היית מורה אמיתית בבית ספר, בקיבוץ, אז היית מורה קולבויניקית, נכון? אז את לימדת את הכל. לא אומרים קולבויניק, כל המקצועות. את כל המקצועות לימדתי. למה? לא היה מספיק כסף לשכור מורים אחרים? לא, בבית ספר יסודי, בכיתות קטנות, לא לוקחים לכל מקצוע מורה. המורה צריך לדעת את כל הדברים שהכיתה הזו זקוקה ללימודים לפי התוכנית. והמורים של היום, את חושבת שיש להם את אותן איכויות כמו פעם? לא, אני לא מדברת על מורים של היום. באתי כאן לדבר רק עליי, ואני לא דנה שום אדם אחר. התלמידים פונים אלייך וקוראים לך מורתי, המורה? לא, קוראים לי סבתא חווה. סבתא חווה, אנחנו מקווים שתמשיכי בפעילות הפדגוגית שלך עוד הרבה שנים, ורוצים מאוד להודות לך שהגעת לפה. זה הכל? כן, לא כאב, את רואה? חכי, רציתי עוד לדבר המון דברים מעניינים. אז יהיה לנו סיבה לדבר איתך שוב בפעם הבאה, כי עכשיו אנחנו צריכים להודות לך ולעבור... אין לי עוד כמה מילים להגיד. איזה מילים? באמת, בשביל זה עשיתי את הדרך הזאת. לנו היה בכל זאת נחמד לשוחח איתך. לא, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, מהאופי שלי. רוצה? מהאופי שלי. אני פלאחית, זאת אומרת, בת עיקר מפתח תקווה. ולמדתי... ייחוד משפחתי מרשים. ייחוד משפחתי, משפחת סלומון. סבא שלי היה ממייסדי פתח תקווה. אחד המייסדים, לא המייסד. ולמדתי לאהוב את הקרקע, לגדל ירקות, משק חקלאי שוקק חיים, פרות, סוסים,
ברווזים, תרנגולות, כולם התהלכו בחצר. ניקיתי אחריהם, עבדתי, עברתי את כל מדורי החיים, את הטוב ואת הרע, אף פעם לא התייאשתי. אחרי הרע בא תמיד הטוב. חווה סלומון, אני רוצה להודות לך, וביחד אנחנו... חכי, עוד לא גמרתי. המורה, אבל אנחנו צריכים לעבור, יש לנו עוד פינה. אנחנו רוצים להודות לך. עדיין זה לא מספק אותי בכלל. יש לי הרבה מה להגיד לכם. אז יהיה לנו סיבה לדבר שוב. מאחורי העיר העתיקה של ירושלים. אכן. זה פתח תקווה. הנינה שלו, חווה אייזיק סלומון, חיה בקיבוץ בגבעת ברנר. כשהמורה חווה אייזיק סלומון יצאה לגמלאות לפני 30 שנה, היא החליטה שהיא חייבת להישאר פעילה ויעילה. היא הקימה בקיבוצה גבעת ברנר בית טבע, ושם היא מרצה בפני ילדים בנושאי הטבע השונים, וגם היום, לאחר שכבר חגגה את יום ההולדת ה-90, היא פעילה. כתבתה של שירלי חלפין. מסביבה שאני יצאתי, הסביבה משפיעה אהבה לטבע, אהבה לקרקע, אהבה ליבול, אהבה לגידול צמחים. אני הנינה של יואל משה סלומון. קנה עוד עם כמה אנשים יחד, קנו את שטח אדמה פתח תקווה, ואבא שלי היה מראשוני המתיישבים. העולם הזה מציין את בעלי החיים בעלי שלד פנימי, מן הדגים ועד היונקים. התחלתי באוספים לטבע עוד בזמן שלימדתי בבית הספר. בכל טיול אספתי מצמחים, בעלי חיים, לגווניהם, למשפחותיהם, למחלקותיהם. כשיצאתי לפנסיה, אמרתי, מה אעשה? אלך לקפל בגדים במחסן, זה לא לרוחי. ביקשתי לעבוד באוסף הזה שכבר אספתי, לרכז אותו, שיהיה לתועלת בית הספר. היום אנחנו מדברים על תולעים שמתעוררים בחורף. ילדים הם תמיד ילדים, תמיד הם חמודים ורגישים. צריך לגשת אליהם באהבה רבה מאוד. כן, תמיד הם שואלים שאלות, מביאים ענפים לשאול מה זה, איזה פרח הם מביאים, שואלים. מתעניינים לדעת מה זה, הבאנו לחווה, מה זה. הם עוד קטנים, הם עוד לא התפתחו לשלשול, אז הם עוד בפנים. אחר כך הם יצאו ויש שלשול צעיר קטן. בזמן לימוד רגיל בכיתה, את כפותה לזמן מסוים. כאן אני יותר חופשייה. אני יכולה לתת את החומר לפי הריכוז של הילדים. אין לי פה מתח. אני יכולה לתת את האהבה בכל ליבי. וזה נחמד לעורר בהם את הרצון, להסתכל לטבע וללמוד אותו. זהו האושר שלי. הנינה של יואל משה סלומון. יוצא מן הכלל, דמות בלתי רגילה. עכשיו יצחק, אני מזמין אותך להסתכל באורח עיון ובהוראות שלה ובהנחיות שלה איך לתפעל את הגוף שלנו נכונה. אורה, מה החלק בגוף שאת מטפלת בו היום? בחלק